עכשיו מרתק, ובאמת, עכשיו בדיוק מה שהכנס הזה אמור להיות, אז אני שמח. לגבי, לאורי, אני חושב, אמרת שהחשש העיקרי של חוק הלאום, שבגללו הוא מקבע את הלאום, זה מהתקופה שבה הוא לא יהיה רוב, אבל יש כמה הסברים אחרים. הסבר אחד, הוא אומר שזה סוג של פריאמבל. בוא נגיד, הרי זה היה גם במגילת העצמאות. לאו דווקא בגלל החשש שלה, כי אתה מקבע את שני מכונות כללים. אולי הוא ספציפי מדי של פריאמבל, אבל זה דבר אחד. הדבר השני, זה שני חששות שהם עמדו באופן מפורש, אני חושב, בעיניהם של המנסחים. זה אחד, זה החשש החיצוני, כלומר, מעיבוד לגיטימציה של העולם בפרויקט נציון, כפרויקט מוצדק, דמוקרטי. החשש הפנימי מעיבוד הלגיטימציה הזאת, והחשש היותר ספציפי, או הפרקטי, וזה שאומנם הרוב יכול לעשות כל מה שהוא רוצה בישראל, אבל בית המשפט, בתפיסה הזאת, מפריע לו לעשות כל מה שהוא רוצה. כלומר, הוא לא יכול לעשות את מה שהוא רוצה, כי בית המשפט אומר שיש עקרונות שמעל עקרונות הרוב, ולכן זה בא לאזן את זה. כלומר, זה הרצון הספציפי, גם מתוך התחושה שהרוב לא יעלה. תמר, נדמה לי לפחות אצלי שיש פה בלבול בין הגדרה עצמית לבין אוטונומיה תרבותית. הגדרה עצמית כפי שאני בדרך כלל מדמיין אותה, ולכן אולי הדוגמה הקנדית היא דווקא אנומליה. הגדרה עצמית כפי שווילסון חשב עליה, היא הגדרה עצמית שמתממשת במדינה. זה מה שהתנועות לשחרור שרוצות הגדרה עצמית רצו, זה התנועה הפלסטינית רצתה. זאת אומרת, בהסכמי השלום עם מצרים הציעו אוטונומיה, שזה מעין הגדרה עצמית תרבותית, אבל הרעיון של התנועה הלאומית הפלסטינית הוא הגדרה עצמית במדינה, ולכן לפי דעתי, לפי איך שהמנסחים חשבו על זה, הם מייחדים את ההגדרה העצמית במדינה, לבין מדינה היהודית לעם היהודי, ואולי מתוך מחשבה של אחרים שההגדרה העצמית במדינה תהיה במדינה הפלסטינית לעם הפלסטין, ולכן לא נובע מזה היעדר זכויות תרבותיות, אלא אם כן קוראים לזה כמשהו אחר. ודבר, אלך להערה שלישית, מי שאצלי זה הזכיר זה ישעיהו ברלין, חירות חיובית, חירות שלילית. אתה מדבר על חירות חיובית בלבד, ככה אני מבין. אבל התפיסה היא שחירות שלילית, וזה גם לא, היא תיאוריה פוליטית, לא אישית. תיאוריה פוליטית אומרת, אתה במרחב הפוליטי, מה שמנהיג אותנו הוא היעדר המשמעות. זה המרחב הפוליטי, מה שמנהיג. זה החבוק השביל. אוקיי. הערה אחת לאורי ותמר, והערה אחת ליעקב, שמשותפת. גם אורי, דיברת על חוק לאום ליום סגריר, שבו אנחנו נאבד את הרוב, ותמר דיברה גם חזרה על זה ואמרה, איום מדומה. לא בטוח זו הבנה מדויקת של התפיסה הסובייקטיבית של מה שקורה שם, משום שא' הם לא חושבים שזה איום מדומה, אוקיי? זאת אומרת, לא, זה מאוד קל להגיד איום מדומה, אבל זה איום מבחינתם לפחות, שהוא לא מדומה אלא הוא כאן, ואורי זה לא ליום סגריר, אלא כבר עכשיו. משום שאתה, אני חושב שלחשוב על יחסי רוב ומיעוט כעניין מספרי בלבד בתוך תחום גיאוגרפי מוגדר של כיום, נגיד מדינת ישראל, הערבית הקו הירוק, זה לא התפיסה שלהם, משום שהם תופסים כבר היום את היהודים כמיעוט במרחב נקרא לו, בסדר, במרחב הגיאופוליטי שהוא המזרח התיכון, העולם הערבי המוסלמי, אני לא יודע מה, וגם בתוך המרחב הישראלי פלוס יהודה ושומרון, שהם לפחות משתעשעים עם הרעיון לספח אותו, ולכן זה לא איזה תעודת ביטוח, כתעודת ביטוח זה חסר כל ערך, בדיוק בגלל הקלות שבה אפשר לשנות חוקי יסוד, אלא בעצם הצהרה על מצב קיים ולא על חשש עתידי או משהו מדומה. ליעקב, אני פשוט אגיד שאתה ככה פתרת את זה בפחות ממשפט, את הרעיון הזה של המשמעות האינדיבידואלית, אבל זו בדיוק התשובה של הליברליזם, זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד, טוב, איתם אני לא מדבר, משום שהרעיון הוא באמת של ליברליזם שהמשמעות היא לא קולקטיבית. בדיוק משום שהמשמעות הקולקטיבית יש בה גם סמנים של דקניים, כי הם מחייבים אותך לזהות, בגלל שאתה משתייך לאיזה אתנוס מסוים, אבל גם סמנים של הדרה, כן? כאשר זה בא לידי מסגרת מדינית שיש בה יחסי רוב ומיעוט, כן? אז ובגלל זה, וזו התשובה של הליברליזם שם. אתה אומר, טוב, הליברליזם מצוי במשבר. נכון, אבל בסדר, אבל הליברליזם תמיד מצוי במשבר. זה לא שהמשבר הזה הוא חדש, הוא אולי נראה אחרת, והוא צריך להטריד אותנו כמו שתמיד הטריד
אותנו, אבל זאת לא יכולה להיות בעיניי הצדקה נורמטיבית, אלא אם כן אתה מתואר כאן שהוא טיעון דסקריפטיבי ללמה הדברים עכשיו צריכים להשתנות. יש לה תפיסה ליברלית עמוקה, שאדם שהיא חסרת משמעות קולקטיבית, יש לה עוגנים... חסרת משמעות, הביטוי תכנים, הביטוי מפלה, אלה ביטויים שהמפרעות שלהם צריכה להיות בהקשר שלהם, אתה משתמש בהם. לא השתמשתי באמת, אתה פעם מייחס לי שימוש בהם כאשר לא השתמשתי בהם אפילו. לא דיברתי על מפלה ולא דיברתי על שוויון, דיברתי על הדרה. ומה שאם אתה קובע שבישראל יש זהות לאומית או יהודית, בהכרח זה מוציא בתוכו אנשים שלא. אוקיי, ואז נוצרות כל מיני בעיות. למה? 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 עכשיו אני אפרוט למה זה מייצר בעיות? האמת, אתה האמת לא מבין למה זה מייצר בעיות? או שזה לא בגלל כאילו פרובוקציה? אוקיי, תמובן. עוד שנייה רגע, אני רוצה... לא, זה, זה אני, זה... תודה. שחר? אני...